בוקר טוב, סובב ערבה מספר 5, כאן בפרן. כיף של אירוע עם מזג אוויר נפלא. מה עוד אפשר לבקש? אז יצאנו כאן לרכיבה של 63 קילומטר, 35 קילומטר, 20 קילומטר ו8 מסלול משפחתי. כיף של יום צבעוני, ססגוני, עם הרבה מאוד אנשים שמגיעים לכאן כל הארץ, באים, נהנים, מגיעים לסוף שבוע מענה. אני חושב שזה אחד מהאירועים החשובים שקיימים במסגרת המועצה האזורית ערבה. נוסעים פה בנופה בראשית, דרך נחל פארן, נחל ברק, השוש, חזרה לכאן עם מרחבים פתוחים, ללא חציית כבישים, ללא המכוניות, באמת יופי של מסלולים, וכל שנה אני שמח לראות איך אנחנו גדלים משנה לשנה במספר הרוכבים. 3, 2, 1 אני על גבע, באנו קבוצה גדולה מאוד מתל אביב, ממרכז תל אביב, אנחנו הסואנת והרועשת ובאנו לפה ומאוד מאוד מאוד נהנים. עשינו את ה-20, רובנו כמה ילדים 8 וזה יפהפה ונחזור שנה הבאה בטוח. חניכים ממכינת פארן, הצטטפנו במרוץ, היה ממש ממש כיף. היה נחמד מאוד, עשינו את ה-20 קילומטר, אווירה מיוחדת, ככה גם להיות עם הקהילה פה וגם עם כל האנשים שבאו לעשות את המרוץ הזה ביחד עם אופניים. באמת זה העלה געגוע ורצה, הביא את הרצון להביא את האופניים ולהמשיך לקרב פה. יש לתת פעם 35 קילומטר, הדרך סלולה, אבל זה מאוד מטעה. המון אבנים, לא חלוקי נחל, בלי שיקוך מלא, לא מציע להגיע לפה. אבל זה כיף, זה נוף חזק. חוויה מיוחדת. אני ארז, הגעתי מכפר הנוער אלוני יצחק. היה מסלול מעניין, ציפיתי ליותר מאתגר, אבל היה כיף לראות את המדבר, זה בטוח. שמי שמעון גלולה, אני מחדרה, באנו לעשות מסלול של 63 קילומטר, המסלול היה מעניין, מעייף, אבל מרוצים. אני עדן זיידנה משפרעם, היום זכיתי במקום שלישי בסיבוב ערבה, אבל לא בקטגוריה שלי, כי אני בת 14.5, עשיתי 63 קילומטרים. אנחנו קבוצה שמכילה כמעט 120 רוכבים וקרוב ל-60 רוכבות. זה לא פשוט גם מבחינה מנטלית לרכב כאן, כי כמעט הכל אותו דבר, וזה פשוט מתיש מנטלית לפני הרגליים. גם המסלול לא היה כזה פשוט, אז במיוחד לרוכבות שהן לא רגילות לרכב באזור מדברי כזה, וזה תענוג וכבוד בשבילי ובשבילם. מייצגת פה את התנועה של נשים עושות שלום, אנחנו מחתימים נשים וגברים לתנועה הפוליטית של נשים עושות שלום. אנחנו מנצלים את הקהל המדהים הזה שרוכבים ובאים במצב רוח טוב לדבר על המטרות של קידום דו-שיח. קושמי אלקן, שנה שנייה שאני בא לפה, הפעם הבאתי עוד חבר ורחבנו 35 ונהננו מאוד, נוף מדהים, מומלץ, וכמובן שעשינו קניות כמו שאת רואה, כמו שרואים.